Jula Kescher. מפיקת הפסטיבל לבי במזרח החשוב הזה, שתובע הקצאה שוויונית של משאבים לתרבות מזרחית, כמו שיש לתרבות מערבית פה, ולוחמת שהייתה מוכנה להיאבק מאוד קשה כדי שכשהפרויקט הזה נעצר, היא הייתה מוכנה לבעוט במי שצריך כדי שהוא יתממש, לא היה צורך. שכנעתי אותה שהשיטה הפסיבית של האי אלימות תוכיח את עצמה יותר. שולה קשר. תודה רבה, הייתי מוסיפה עוד, אם כבר הזכרתי את הזה, אז גם שולה קרש, קשת, פרחה גאה, ערב טוב לכולם ולכולן. Dear His Excellency, Mr. Jadeep Sarkar, קהל נכבד, נשים יקרות, גברים יקרים, אני מאוד מאוד מתרגשת להיות בערב הזה שכמו שאילנה שזור הזכירה וגם כרמל, ערב מאוד מאוד חשוב, כשבעצם מביא לקדמת הבמה ונותן, משמיע את קולן המדהים והמרתק של נשים. ואני ככה רוצה להגיד כמה מילים על החיבור האישי שלי, קודם כל לתרבות ההודית. המשפחה שלי עלתה לישראל בשנות ה-30 ממשהד באיראן, ושתי דודות שלי, זיכרונה לברכה, רבקה ומרים, ובת דודה שלי נמצאת פה בעולם, מגי, בעצם ניסו כאן בישראל ונסעו להודו ל-25 שנה לבוגר ובבומביי, וכשהם חזרו לפה עם בנות ובני הדודים שלי, אני בעצם מלבד לגדול ולצמוע בתוך התרבות האיראנית המדהימה, אני גם צמחתי בתוך התרבות ההודית העשירה והמרתקת, בין אם זה במוזיקה, באסתטיקה, בקולנוע, ועד היום זה אחד הדברים שמושרשים עמוק עמוק אצלי בנשמה. והערב הזה בעצם גם פותח את פסטיבל ליבי במזרח, שאנחנו מפיקות אותו כל שנה במסגרת קואליציית ליבי במזרח, ששותפים בה 23 ארגוני תרבות מזרחים. ובעצם אנחנו קודם כל באות ואומרות, לא נותנים לנו פה את הממה במדינת ישראל הרשמית, מבחינת הקצאה של משאבים, מבחינת הנראות. גם כשמדברים על תרבות מזרחית, הרבה פעמים שומעים מושגים נלעגים כמו פרימיטיבי, זבל וכל הדברים האלה. ואנחנו באות ואומרות, גם בערב הזה וגם בכל ימי הפסטיבל, שבוע שלם, יום ראשון עד יום שישי, שבוע של הפסטיבל ובמהלך כל השנה, אנחנו כאן וזה שלנו, ולא ניתן לאף אחד יותר להשתיק אותנו. התרבות שלנו היא השורשים שלנו, היא הזהות העצמית שלנו, הזהות הקהילתית שלנו, ואני מאוד מאוד גאה בקבוצת הנשים הנפלאות האלה שכתבו את המאמרים שמופיעים בספר איצ'י קידנה שוברת שתיקה, שבאות ומראות לנו די לשתיקה, כולנו פה שוברות שתיקה. אז אני מזמינה פה באמת את כולכם ואת כולכם לבוא לפסטיבל, לתמוך בתרבות מזרחית, כי זה לא רק היוצרות והיוצרים והעשייה שלנו, זה גם אתם, שאתם באים לתמוך, באים למופעים, להראות קבל עם ועדה. זה גם שלנו, אנחנו רוצות לראות את הדברים.